פרק 50 של יאללה טו דה קלאוד. 50. מזל שזה קרוב לפורים. אז אחרי השטויות שלנו, רצינו באמת להודות לכולם ולך באופן אישי גם אבי על פרק 50 ביחד. יאללה טו דה קלאוד התחיל כיוזמה קהילתית של לבוא ולעזור לאנשים יחידים, אבל גם חברות יכולות ליהנות מזה. איך עושים בעצם את הצעדים האלה לענן? אנחנו מאוד אוהבים להגיד שאנחנו פודקאסט ובלוג שעושה education, שבאים ותורמים תוכן, מנסים להקפיד על תוכן איכותי, אני חושב שאנחנו מתמידים בזה, ואנחנו נותנים כל מיני רמות, קצת יותר עומק, קצת יותר דברים רוחמים, עם הזמן התמזל מזלנו שנוספו עוד אנשים שככה התחברו, יש את דביר מזרחי מוויקס, שעושה איתנו את הסדרה של הפינופס, יש את אורן פנסו שעושה איתנו את האזור של Cloud Native, אין דגש על קוברנטיס, אבל אני מאמין שגם בהמשך נתרחב לעוד דברים שהם לא רק קוברנטיס, ובועז כמובן מ-AWS שככה מצטרף אלינו מדי פעם לפרקים, וזהו אבי, מה, יש גם את צחי שהצטרף לאחרונה. תקשיב, זה היה, קודם כל זה היה ממש כיף, גם כשהייתי בארצות הברית, גם בארץ, זה היה ממש גם זמן איכות עם אנשים, גם המון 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 פידבקים מהקהילה, המון אנשים שראו שהם, אמרו שהם רואים אותנו, שומעים אותנו, וזה הוסיף להם המון, או סגר להם איזה פינה כשהם חיפשו משהו ספציפי. אז לשם זה זה הוקם, זה משיג את המטרה שלנו, אנחנו נורא שמחים על זה, וככל שהמעגל מתרחב ומתרחב, אנחנו מגיעים לעוד ועוד תחומים ועוד אנשים, ושימו לב, 100% טכני, אין פה את כל אין את כל הכאב ראש מסביב, אז אני מאוד מאוד שמח על התוצאה, וכמו שאני תמיד אומר, מפה אפשר רק לעלות. אז אנחנו נמשיך ונעשה... השבוע אני הסתכלתי אבי קצת על ה... בוא אני אוריד את הכובע כי זהו, חגגנו. השבוע גם הסתכלתי קצת על הסטטיסטיקות, כאילו אתה יודע, מספרים עולים ועולים, שזה גם נחמד, אז באמת תודה לכם, נשמח שתמליצו, תעקבו אחרינו גם בפודקאסט, שמספרים שם גם עולים בצורה מאוד יפה, וגם אם יש לכם רעיונות, תרצו להשתתף, אז מוזמנים לפנות אלינו, ומשהו ממש שאהבתי, אני לא זוכר אם זה היה באחד הפרקים האחרונים של הפרייבט לינק שפרסמנו אבי, מישהו אמר, הייתי ומיד יישמתי את ה... את, ה, את, את, מה ש, את מה שאמרתם, אז כאילו, עוד פעם, באמת כאילו הפידבקים האלה גם עוזרים לנו, ונותנים לנו את החשק להמשיך ולייצר תכנים. והיום רצינו לדבר על, אוקיי, יש את, באתי להגיד איש את יאללה טו דה קלאוד, יש את העולם הזה של הקלאוד, שהוא מאוד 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 השפיע על תעשיות לא רק בישראל, בכל העולם, על הדרך שבה אפשר להקים מערכות חדשות, אפליקציות חדשות, חברות חדשות, זה באמת עזוי, מה היינו עושים בתקופת הקורונה אם לא היה קלאוד, בסדר? כי אנשים, אתמול דיברתי עם אחד מהוויפיז של IBM במקרה, והוא ציין את זה, אתה יודע, ואני לא מופתע, אבל אנשים שלא חיים את העולם הזה של הענן, לא בטוח תודה מודעים ליכולות ולאפשרויות. אז אם היום, אני איש שאתה יודע, עובד IT, מפתח, לא משנה מה, שרוצה להיכנס לעולם של הענן, אבי, סטודנט, אתה יודע, סטודנט שנראה לי שזה, אתה יודע, מתכנן את העתיד שלו, את הקריירה המקצועית, מה הוא צריך לעשות? אני חושב שהדרך הכי פשוטה, זה פשוט לפתוח חשבון, להגדיר budget alert, זה דבר שני שעושים, אחרי שפותחים חשבון, כי עושים טעויות, אין מה לעשות, זה קורה, זה פשוט, לקחת, אם יש לך דברים קיימים שיש לך היום, נגיד סתם בלוג שאתה מריץ, בלוג וורדפרס, לקחת אותו כמו שהוא, לגרום לו לעבוד בענן. אם יש לך וורקלוד מסוג, אז מסוג אחר, אם יש לך דאטאבייס, אם אתה מתעסק עם משיר לנינג, או לא משנה באיזה תחום אתה, אפילו אם יש לך אקטיב דירקטור, אם אתה מנהל, אם אתה סיסאדין, יש לך אקטיב דירקטור שאתה מנהל אותו, איך אני יוצר פורסט ביחד עם אמזון. שוב, אני לא רואה שום דרך אחרת, זה צריך לעבור, בשני כיוונים. בכיוון אחד, אני מנסה בעצמי, אני ישר מתחיל ללמוד את המערכת, להבין, יש פה מיליון אפשרויות, הדברים מתחברים, יש לי חלוקה לריג'ינים, זה לוקח זמן להקל את כל הדברים האלה, זה בצד אחד. ומהצד השני, במקביל, אם יש תחום ספציפי שאני רוצה להתמקצע בו, למשל, קומפיוטר או למדה, אז אני לוקח איזה קורס, בין אם זה קורס ביודמי, בין אם זה המון סרטוני יוטיוב מאוד מאוד איכותיים, בין אם זה פרקים של יאללה טו דה קלאוד שאנחנו מדברים עליהם,
ופשוט מתרגל את החומר. אין דרך אחרת חוץ מלבוא ולקחת, בין אם זה workload שיש לך ולנסות להרים אותו בענן, ואם אין לך workload, אז תריץ איזה שרת וורפס לצורך הדוגמה. אז בוא רגע נסתכל על ה... ננסה קצת לפרק את זה, אבי. אם אני עכשיו איש IT, בסדר? ואיש IT זה גם מוגדר יותר חבר'ה של נטוורקינג, יותר חבר'ה אולי של סטורג' וכו', אני בכל מקרה ממליץ להם, הדבר הראשון שאני עשיתי כשהייתי DBA פעיל, זה לבוא וללמוד על הענן, לפני המקצוע שלך, לפני המקצוע שכמו שהסברת את זה, בוא תלמד מה זה הארכיטקטורה של הענן, יש, אני מאוד אוהב את A-Cloud Guru, היו בהתחלה רק AWS, אבל היום יש להם הרבה מאוד קורסים גם יותר רוחביים, אבל עדיין הקורס הראשון שלהם, של הארכיטקט, ברח לי השם, אבי? סולושן ארכיטקט. סולושן ארכיטקט, כן, של אבל לא של הפרופשנל, אלא הראשון, הוא אסוסייט, סליחה, הוא מאוד, לא יודע אם להגיד מאוד קל, כאילו, הוא מאוד מוסבר טוב, מסבירים לך על באמת מה זה ענן, ואני חושב שזה הדבר הראשון, תנסו להבין מה זה ענן, ואני דיברתי עכשיו כרגע על אנשי IT, גם אם אתם מנהלים ברמה של CTO, ברמה של מנמר אפילו בארגונים גדולים, ואתם חייבים היום לדעת מה זה ענן, עוד פעם, כי העולם הולך לשם, וחשוב להבין, אני חושב שהקהל הזה של ה-C-Levels הוא מאוד מושפע מכל השינויים האלה שקורים, כן, אתם לא חייבים להיכנס ברמה של מה זה VPC וראוד, כל מיני דברים שקורים בתוך ה-VPC עצמו. במסנוכו של הענן, כן. כן, לא צריך לדעת, אבל כן צריך להבין את היתרונות ואת האפשרויות, בסדר? אני חושב שהאפשרויות זה מה שחשוב ברמה של C-Level. ואם אנחנו הולכים רגע למפתחים, אז עוד פעם, היום בעולם הזה של, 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 של הפיתוח אתם יכולים לבוא ולפתח בלמדה, או functions as a service, לא משנה מה, ולעשות הרבה מאוד דברים מגניבים שלא לא יכולתם לעשות קודם, וכמובן הרבה יותר מהירים. לא דיברנו על קוברנטיס גם, שיכול לאפשר לך לעשות כל מיני דברים. לאט, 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 לאט. יש עוד פרקים, זה לפרקים הבאים. כן, כן, אבל אני חושב שכל... עוד פעם, אולי כדאי באמת שנעשה שיחות כאלה עם אנשים, אבי, על איך הם עשו את הדרך שלהם לענן, אבל אני חושב שעוד פעם, לפני שאתם נכנסים עמוק, קודם אתם חייבים ללמוד מה זה ענן, ולאט לאט אחרי זה להיכנס לעולם שלכם. עוד פעם, סטורג' בענן, יש לכם 4, 6, 8 שירותים שכל הזמן מתחדשים. ומשהו שלפעמים גם עולה השאלה, אבי, האם יש צורך לעשות הסמכות? איך אתה רואה את זה? ככה, לא בישראל, הנושא של הסמכות הוא מאוד מאוד חשוב, המון פעמים יעדיפו קורות חיים של מישהו אחד על גבי קורות חיים של מישהו אחר, גם הספקיות עצמן מאוד דוחפות לעשות הסמכות, ריסיילרים אגב מחויבים לעשות הסמכות, זה אחת הסיבות שיש לי כל כך הרבה, לא מרצון. מה שקורה זה שאני כן חושב שההסמכה עצמה, להתכונן להסמכה זה מאוד חשוב, באמת, זה קורסים שהם מאוד מאוד מעמיקים, מלמדים את כל הביץ והבייץ בכל דבר. בישראל, נכון להיום, אין לזה added value לעומת מישהו שיש לו ניסיון בתחום. כאילו, אם תיקח אותי ותיקח מישהו שיושב לידי ולא יש פחות הסמכות ממני, אנשים לא יעדיפו את זה שיש לו יותר הסמכות, זה עדיין לא תפס כמו שזה תפס בחול. למרות שדוחפים את זה מאוד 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 חזק. היתרון היחידי יכול להיות, כמו שאמרת, אולי לעבוד אצל ריסיילר או אינטגרטור, שהוא, להם כן זה חשוב, אז כאילו, שם זה כן יכול להיות יתרון אולי, אבל... אם אתם מכוונים לריסיילרים או אינטגרטורים, כן, אז הסמכות יש המון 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 חשיבות. אני חושב שזה כאילו, אני אגיד לך למה, אני נתקלתי בהמון רעיונות עם אנשים, שמישהו בא... באמת, הסמכות מעל ומעבר, אפילו לא בדקתי שיש לו אותם באמת. אני תמיד כאילו, אני לוקח את הלפטופ, מסובב להם אותו, אומר לו, תקשיב, זה לא עובד, תתקן. בלייב, כאילו, אתה מושמח, נכון? אתה אמור לדעת איך עושים את זה. והם מגמגמים. ופתאום אתה שואל אותו לעומק, אתה רוצה להבין איתו, כאילו, רגע, בוא נבין. גם אם זה לא צריך, בוא נבין מה קרה. והוא אומר לך, כן, הייתי סטאג'ר, לא פתח לי את הקונסול בחיים. הוא מוסמך, הוא יש לו את ההסמכה, הוא יודע מה זה storage gateway, סבבה.
הוא לא הקים אחד כזה בחיים. וזה נורא חורה לי, כי זה מוציא את הערך מהסמכה, כי המון הסמכות, אם אתה לומד טוב, אתה תעבור אותם גם בלי לדעת איך זה פועל בפועל. זה אולי לא ישמע טוב להרבה אנשים שעברו את ההסמכות האלה, אבל זה המצב. ויחד עם זאת, יש כמובן אנשים שעשו את ההסמכות האלה, הם ממש עילויים וממש טובים בתחום שלהם, זה לא ש... אם יש לך הסמכה, אתה מצורה, זה לא המטרה של השיחה. לא, אז אני חושב שעוד פעם, אם אני רגע מסתכל בראייה שלי, אז כשהתחלתי ללמוד, אז באמת כאילו רציתי, הסמכה לא הייתה חשובה לי, גם היום לא, אבל כן היה לי חשוב לי ה-hands-ons, ואמרת משהו יפה, אם מסתכלים היום, AWS, גוגל, מייקרוסופט, אורקל, IBM ואליבאבא, את השש הגדולים ציינתי, לכולם יש ברמה כזו או אחרת של free tier. אתה יכול לבוא, לפתוח את הקונסול, כמו שאמרת, אבי, הכי חשוב, הדבר הראשון שתעשו, זה תשימו את הבאג'ט, אני חושב שבזמנו הכנתי מאמר על זה, אני אחפש אותו ואני אשים אותו איפשהו פה, כי בטח השתנה גם לפני 4 שנים, אבל הדבר הכי חשוב זה באמת להתנסות, לשחק בידיים, בטח אם אתם אנשים טכנולוגיים, זה מאוד חשוב, ועוד פעם, אם אתם ברמה של מנהלים, אין בעיה, תעשו את הדברים בצורה אולי יותר כללית, אבל בסוף, יגיעו אליכם השאלות, ואתם צריכים בסופו של דבר לשלוט בדברים שקורים אצלכם. אני קצת מתלבט על המפתחים, ובגלל זה גם הקמנו את הפורום הזה שדיברנו על הווי של המפתחים, Israel Cloud Developers, מה הדרך האמיתית שלהם לענן? אתה יודע, יש להם back-end ויש להם front, אני חושב שזה משהו שאנחנו ננסה לתקוף בעולם הזה של הפורום הזה, אבל גם להם, עוד פעם, קודם כל תבינו מה יכולות בענן, זה לא, אני חושב שזה תקף לכולם, קודם תבינו מה זה באמת היכולות של הענן, אני זוכר, אבל אני מציין את זה, פגשתי מישהו שאמר, כן, אני עשיתי לפני 5 שנים, או 4 שנים, אני זוכר כמה הוא אמר, זה היה קורס של 5 ימים, זה לא באמת אומר שאתה מבין את העולם הזה של הענן. חייבים לתרגל, אין מה לעשות, הניסיון עצמו מגיע מתרגול, הניסיון עצמו מגיע מפרודקשן שנופל, מלשבת שעה על בעיה שלא נפתרת עד שאתה מבין לעומק למה זה נפתר, איך הייתה הבעיה, מה היה הצורה הנכונה, כאילו, אתה ממש בונה לעצמך דרך פתרון ללמה התקלה לא עובדת. וכמו כל דבר, לצבור שעות זה באמת הדרך היחידה, ואני חושב שכאילו באמת היום לא משנה באיזה לבל אתה, אם אתה מתכנה, DevOps, C-Level וכן הלאה, יש משהו שאתה יכול לשים בענן. בין אם זה תרונות של המשפחה שלך, בבקט ב-S3, שהוא בקט פרייבט, כדי שלא יהיה פתוח ויחשף לציבור, כאילו באמת, לא משנה איזה use case תבוא, בדרך כלל יש משהו שאפשר לעשות בענן, גם אגב Dropbox ו-G-Suite, גם להם יש מקבילים באמזון, יש להם המון מוצרים, הם פשוט פחות דוחפים אותם. אז לכו על זה, תדחפו לשם, יותר מזה, במיוחד לפרק החגיגי הזה, אתם יכולים לשלוח מייל לאריאל, והשניים הראשונים שישלחו, אנחנו נשלח להם בחזרה קופון לאמזון, של $50. זה לא לאמזון.com, אי אפשר להזמין עם זה קינדל, אבל אפשר להתגלח על זה בענן, זה תקף עד סוף שנה הבאה, אם אני זוכר נכון, ואתם יכולים לנסות מה שאתם רוצים שמופיע ברשימה של הקופון, עד בשווי $50, וזה באמת דרך נהדרת להיכנס לענן, בעיקר שזה בחינם. מעולה, אז כן, אז רק בוא, כדי שבאמת נהיה מסומכנים, אז אריאל את israelclouds.com, וחשוב מאוד שתציינו פרק 50 חגיגי בסאבג'קט, פרק 50 חגיגי בסאבג'קט, השני הראשונים שישלחו את המייל הזה יקבלו את השובר, ואנחנו כנראה שנתחיל לעשות את זה קצת יותר, לעזור לאנשים ככה ללמוד על הענן, אני אבקש מסתיו גם שיציין את זה, שאנשים יקשיבו עד הסוף, כי זה חשוב, וזהו, אני חושב ש... אבי, באמת, כאילו, אתה זוכר שלפני שעוד טסת, דיברנו הרבה מה אפשר לעשות ביחד, אני חושב שהבייבי שיצרנו הוא משהו מדהים, שבאמת הפידבקים שאנחנו מקבלים הם מאוד טובים, ונשמח לשמוע מכם, תרצו להשתתף, תרצו לדבר, תרצו שנדבר על דברים מסוימים, מה שחשוב בסוף שתעשו share, תעקבו אחרינו ביוטיוב, בכל אפליקציות של הפודקאסטים, ואנחנו נמשיך לעבוד בשבילכם. אז אבי, תודה רבה לך, תודה לכל המאזינים, ועד הפרק הבא. להתראות. ביי ביי, רגע. הנה, זה פה.